אני מרגיש חרה, הנשמה שלי הולכת לאיבוד בתוך ים של ברקים שמתפוצצים עליי ולא משאירים בכאב ספק בכלל. האיש הקטן שבתוכי דופק לי עם פטיש ואומר לי, רן, יא בן זונה, איך פירקת משפחה? אתה בעל, אבא, חבר, מעשן, מפליץ. אז מגיע דלת ולוחשת לתוך האוזן לי, שאני הולך לקבל את המציצה של החיים שלי. אתם קולטים את המציצה של החיים שלי. ואני אומר לחיים שלי, תגידו חיים, ידיד בחיים לא שעבה לי זרע כמו דלת. שאני בכלל קורא לזרע פורענות. ואז באות המחשבות, והן מתרוצצות לי בראש, לא פחות ממה שאני מתרוצץ בין ידיד והבנות. איזה חיים אלה? אם בשביל לקבל מציצה טובה מהאישה, אני צריך להוריד את הפח ועוד לחייך. נוגי התעוררה. אני רץ להביא לבקבוק במקום להביא ביד. יש לי עוד 20 שעות להגיש פרק שלא התחלתי לכתוב. פאק על החיים האלה. אני מרגיש שהאדמה רועדת לי בין הרגליים, ורק דלת יכולה לייצב שם את העניינים. חם לי. המחשבה שאני עוזב את הבית מזכירה לי צו שנפרד מהשריון שלו, ואני בכלל הייתי בתיאטרון צהל. אני קורא לו תיאטרון האבסורד של מדינת ישראל. איך בכלל צבא כובש יכול לשחק משחק שקרי כל כך? בזמן שאנחנו משפילים עם שלם, 5 חיילים עולים לבמה ויורקים לבאר שחפר איזה ערבי לפני 200 שנה. רן, אני אומר לעצמי, אני מפרק את הבית. אני לוקח תיק ויורד לישון על הספסל. דלה לא יוצאת לי מהראש, מתפוצץ לי המוח. מחר אני צריך לשלם מזונות. אני מתפרק, אבל באותה נשימה אני מתחבר. אבל למי?